היום היו בני זוג, עד כאן הבנו. ומה היה הדפקט של הגבר שהוא? בוא נתחיל להגבר תמיד השם, מה הדפקט שלו? שהוא בוגדני. יפה. ואז האישה חקרה, חקרו למה הוא בוגדני, אמרה אני לא רוצה להישאר בזוגיות כזאת שהוא בוגדני. היא אמרה אם אתה תפסיק לבגוד, מוכנה להישאר בזוגיות, אם לא, לא. עד כאן הבנו? עכשיו, ואז חקרו את הנושא, למה הוא בוגדני, מה התברר שהוא בוגדני בגלל שהוא מניאק. הוא מנובל והוא רשע וזה, לכן הוא בוגדני, אוקיי? ואז חקרו עוד קצת לעומק, וגילו שהוא בוגדני בגלל שהיא לא עושה איתו סקס בכלל. או היא ממרמרת אותו, והוא לא רוצה, אה? לא נותנת לו. בכלל. מעבידה אותו, היא אוהבת רק סדומזו, והוא לא בעניין, אומר לה לא מעוניין, הוא אומר לה לא רוצה סדומזו בכלל, ולך ועושה סקסים אחרות, עד כאן הבנו? מובן. אז עכשיו, ואז שאלו אותה למה את כזאת? למה את כזאת? אז היא אמרה, מה זה למה אני כזאת? כי הוא גבר בוגדני. איך אני ארצה, איך יהיה לי כיף איתה אם הוא בוגדני? וככה זה נמשך. וככה זה נמשך חתול ועכבר. לכדורגל. הגבר היה מכור לכדורגל. למה הוא מכור לכדורגל? כי לא כיף לו עם אשתו. בכדורגל, נגיד, מה שבן, למה כיף בכדורגל? יש לו חופש, חברים, שחרור, יש הרבה דברים טובים בכדורגל. כדורגל יש תחושות מסוימות שבן אדם מקבל אותם על המגרש, בהתמכרות שלו, בהתלהבות, יש איזה משהו שהוא מקבל, הוא לא מקבל את זה בזוגיות. אם הוא מקבל את זה בזוגיות או במשפחה, אז כנראה שהוא לא מכור לכדורגל. ואז שואלים את האישה, למה שלא תהיה יותר נחמדה בזה? וזה אומרת, מה פתאום, תראה איך אני יכול, מה אני אשקיע בבן אדם כזה, מכור לכדורגל והוא לא אוהב אותי ולא זה. ולמה אתה לא אוהב אותה? ואז בגלל שהיא ככה והיא ככה והיא ככה. עכשיו, בחלק גדול מהמקרים, גם אף אחד לא יודע מה, כאילו גם לא תמיד הבעיה יודע שהוא מכור לכדורגל בגלל, והאישה לא תמיד מבינה שהיא מתנהגת ככה בגלל. אבל בהנחה שאנחנו פורסים את המפה, אנחנו רואים את האמת. האמת היא שיש פה שני דברים שמזינים אחד השני. הוא מכור לכדורגל, או למה שזה לא יהיה, בגלל שלא טוב לו איתה. הוא בורח, מבחינתו זה תרפיה, והיא מתנהגת בצורה מגעילה כי הוא מכור לכדורגל, לצורך העניין. שאלה איך פותרים לופ כזה? מה עושים? זאת השאלה. אני אמרתי שהם לקחת אחריות אחד מהם או שניהם. מה זה אומר? זה אומר שהם צריכים לעבוד על עצמם ושיהיה להם טוב בלי שום קשר לאחד לשני. ואז מזה לצאת מהלופ, כי לא טוב להם בגלל שהם בעצם מסתכלים החוצה ואומרים ולא לוקחים אחריות. עכשיו תראי, אם היה מדובר בשני אנשים חכמים, כנראה שהם גם יודעים להסתדר לבד מלכתחילה, נכון? אם זה אנשים חכמים, אז הם היו מבינים את עצמם, ומוצאים פתרון גם כן איך להסתדר. אבל הם חכמים עד רמה מסוימת. כאילו זה נכון שבעולם אידיאלי עדיף שכל אחד יוכל להרגיש טוב לבד, ואחר כך להיות בזוגיות, למרות שהוא יכול להרגיש טוב לבד. אז שני אנשים שהם לא מודעים לעצמם, ואף אחד רוב האנשים שרבים אחד עם השני לא מודעים לעצמם. רוב האנשים. רוב האנשים לא מודעים לעצמם, ואלה שרבים אחד עם השני גם כן בדרך כלל לא מודעים לעצמם. ואף אחד לא לוקח אחריות, אז... אז מה השאלה, אם אף אחד לא לוקח אחריות, שיתגרשו וזהו, נכון? או שיערבו אחד את השני, נכון? כן. אז מה האמת? אולי גורם שלישי? לא, שנייה, אז ככה, אז קודם כל, האמת היא שהבעיה נכונה. יש פה באמת בעיה, השאלה מה קדם למה. אם האישה תהיה, תראה, קחו את הגבר הכי מכור לכדורגל בעולם, תמיד יש אישה שיכולה לעניין אותו יותר מכדורגל, נכון? נכון. קחו את הגבר שהכי מכור לכסף בעולם, תמיד תבוא האישה שתוכל לגרום לו לעזוב את העבודה בשביל, נגיד שגבר כל יום עובד שעות נוספות. האישה אומרת, תראה, עובד שעות נוספות, עובד שעות נוספות, עובד שעות נוספות, כי הוא לא רוצה להיות איתך בבית. הרי בטוח שהייתה איזה מישהי שאתה יכולה לגרום לו לא לעבוד שעות נוספות, נכון? לעבוד פחות. יפה, ואותו דבר, הוא אומר, למה אתה עובד שעות נוספות? כי אשתי היא לא מספיק מפרגנת לי, לך היא לא מספיק מפרגנת, תביא לך 20 גברים, 100 גברים שתפרגן להם. היא לא מפרגנת לך, כי אתה לא מציעה גדולה. עכשיו זה לא, כאילו כל אחד יעדיף להאשים את השני, היא והוא. וכמו אדם הראשון, מה אמר? האישה שנתת לי, היא הביאה לי, אתה הבאת לי, הוא הביא, כולם מאשימים, כל הזמן מאשימים. אף אחד לא אומר, אני אשם. אף אחד לא יודע בחיים. ברור.
מי לוקח אחריות על הכל? כביכול אלוהים. ואת מי הוא מאשים? אותך. אתה יודע למה רע לך? כי עשית עבירות. לא אגיד כי אני אלוהים ברד אתכם יצרה. אגיד לו, אתה עשית עבירות, אתה אשם. מי הסדיסט הכי גדול בעולם? אלוהים נגיד. למה? הוא עושה את כל הרע בעולם. אבל מצד שני לא נעים ולהודות שהוא סדיסט. אז מה הוא אומר? הוא אומר, לא, זה אני, זה לא, זה רק כפרת עוונות, זה רק מנסה לטהר אותך, זה על החטאים שלך. אין זה חטאים, אתה ברק את כל המשחק הזה, יכולת לברום משחק אחר. מי הכריח אותך לברום משחק עם חטאים, ועם עבירות? אתה יכול לברום משחק אחר, אתה סדיסט, זאת האמת. באתי להגיד, כל אחד זורק את האחרות על מישהו אחר, בסדר? עכשיו, אז קודם כל צריך להבין שזה בעיה אמיתית. להבין שבאמת יש פה בעיה. זה גם רבי נחמן אומר, לפעמים יש עצה שתלויה בעצה. אם נגיד, יהיה לך יותר כסף, יהיה לך יותר ביטחון, יהיה לך יותר ביטחון, אתה תשיג מישהי, תהיה יותר מאושר, תהיה יותר מאושר, יהיה לך יותר אמונה עצמית, יותר אמונה עצמית, תעשה עסקים יותר טוב, ואז יהיה לך יותר כסף, נגיד איזה מעגל כזה. עכשיו, השאלה היא זה איך פותרים את זה, והתשובה היא שבאמת אין לזה איזה פתרון מוחלט. אין לשאלה הזאת פתרון מוחלט. אין לזה איזה תשובה מוחלטת שאומרת, עשה ככה וזה ייפטר. אין לזה, כי כל אחד צודק, שניהם צודקים. האישה צודקת שהיא לא מוכנה להשקיע בבעל כזה, שהוא ככה וככה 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 וככה. הבעל צודק שהוא לא מוכן שהוא ככה וככה וככה, כי היא ככה וככה וככה. עכשיו, גם אם הבעל יגיד, אני מכור לכדורגל כי אני מכור לכדורגל. אני לא קשור אליי, אני מכור לכדורגל פשוט. זה לא האמת, כי תמיד תבוא מישהי שתצליח להוציא אותו מהתמכרות לכדורגל. אולי אף אחד לא תרצה להוציא אותו מהתמכרות לכדורגל, הוא דפוק. אבל בטוח חושב שזה מישהי או משהו בעולם שהיה יכול לשנות אותו, להוציא אותו מהכדורגל. הכדורגל זה דרך להשיג רגש. אם תמצא, אם הוא ישיג את הרגש במקום אחר, הוא ילך למקום אחר. ולכן, הדרך לפתור את זה היא באמצעות זה שמבינים את זה כפי שזה. צריך להבין את האמת. האמת היא שיש פה ביצה ותרנגולת, מה קדם למה לא ניתן לדעת, ולכן, הבן אדם צריך לבחור, או שאני לוקח אחרות על החלק שלי ואני מקווה שאנחנו נעשה גלגל הפוך, כאילו אם הגלגל הולך גלגל לשלג, עכשיו נעשה גלגל לכיוון ההפוך, או שלא. אם האישה תהיה קצת יותר נחמדה, אז הגבר יהיה קצת פחות גרוע, ואז היא תהיה קצת יותר נחמדה, ואז היא תהיה קצת פחות גרוע, ואז היא קצת יותר נחמדה. אבל גם זה אנשים מתעצלים, אומר, מה פתאום, אני השתניתי קצת, למה הוא לא השתנה הרבה? אני השתניתי הרבה, למה הוא השתנה? כל בן אדם רץ טיפה להליכון בחדר כושר, והוא אומר, אני כבר עכשיו הייתי צריך לדוגמן. חכה, רק התחלת לרוץ. אבל עוד פעם, להבין שאין לזה פתרון, זה חלק מהפתרון. לא שאין לזה פתרון באופן כללי, להבין שאין פה מי צודק. שניכם צודקים באותה מידה. עכשיו, מה האמת? שיש אנשים שיגידו לא נכון, כי אובייקטיבית הוא עושה דברים, נגיד, שלא מקובלים. נגיד לדוגמה שהגבר הוא גבר אלים. אלים פיזית. עכשיו, בחברה שאנחנו חיים, מקובל שאלימות פיזית אסורה, ואלימות מילולית, נגיד מותרת, או הקיצות מותרות, נכון? מותר, אין, על אלימות פיזית תכניסו מישהו לכלא, אבל על הקיצות לא מכניסים מישהו לכלא, נכון? אבל מצד שני בעולם, אם נוריד רק אחד את חוקי החברה שלנו, מי החליט שזה יותר טוב מזה או זה, כמו עכשיו אלה בבריכה, הוא אמר לה שמנה ואלה רצו להרוג אותו. אז אומרים, מה יותר גרוע? עכשיו, רוב הסיכויים שהיא שמנה, בגלל שהורים של הכלא אלימים. כנראה, הרי לאיך היא הפכה להיות שמנה? בגלל שהורים של אלימים, כאילו אם היא גדלה בכזה תרבות, כאילו זה שהוא אמר לה בבריכה שמנה, זה הצרה הקטנה שלה. אם איך שהם התנהגו, כנראה שיש לה עוד הרבה טראומות יותר מזה של מה שהמציל אמר לה בבריכה, אוקיי? אבל אין לזה, אין פה תשובה מוחלטת. עכשיו, צריך להבין שכל אחד צריך לקחת אחרות על החלק שלו, וזהו. אם אתה רוצה לקחת אחריות על חלק שלך יש פתרון, אתה לא רוצה, זאת האמת, אבל צריך לדעת שאין פה מה קדם למה. הבנו?